שלום, אני יהודית, ברוכים הבאים. לפני עידן ועידנים, שמעתם אותי בהרצאה על הקורונה. אדריאנה היום לא איתנו מסיבות טובות, היא מטיילת. אז כל הכבוד למתמידים ואיזה יופי שאתם פה. אנחנו נשמע היום את ההרצאה של דוקטור זאב הרץ פולמן. הוא ידבר על הכל על הכל, ואני בטוחה שזה יהיה מאוד מעניין. בבקשה, זאב. תודה רבה. אני עבדתי במחקר 28 שנה במרכז וולקני, ועבדתי על נושא של בעלי חיים, ולפני 47 שנים כבר נתתי חוגי נוער, חוגי השערה לנוער בכל רחבי הארץ. ועכשיו אני ממשיך במסגרת עמותת ידיד לחינוך. עד התחלת הקורונה הייתי בשלושה בתי ספר פה ביבנה, אני תושב יבנה, והשתתפתי במתן שיעורי עזר וגם מהרצאות העשרה. היום אני מגיש לפניכם את ההרצאה הכל על הכל, כלומר, לפי השם באמת זה יהיה ככה. כל מה שקשור לכל בני אדם ולשמיעה של בני אדם, אנחנו נראה במשך ההרצאה הבאה. והנקודות שאנחנו נעסוק בהן, מה זה קול, במהלך המצגת. זה לא יהיה בדיוק לפי הסדר שכתוב פה, אבל בסך הכל, כולם יופיעו במסגרת הרצאה. מה זה קול? מהירות הקול הוא בום על קולי, קול גבוה וקול נמוך, מה הוא אוהד, כיצד הוא נוצר בתנאים לשמיעתו, מבנה האוזן, דרך הפעולה שלה, והדרך שבה אנו שומעים, חתך אורך של הראש, ומבט על האיברים השונים, סרט בתוך הפה, שיציג את כל מה שיש לנו בתוך הפה, מיתרי קול וכדומה, תיבות נגינה ומבנה הקסילופון והצלילים שנשמעים ממנו. נתחיל. מהו קול? אבל אני כן רוצה ללמד אותך כמה דברים לגבי קול. כן. הדבר הראשון שאני רוצה להציג בפניך... אנחנו לא רואים את המצגת. חפשי פסנתרים וכלי נגינה. אני רוצה שתיתן איתו מכה קטנה, אבל אני כן רוצה ללמד לך כמה דברים לגבי קול. כן. אני רוצה להעיר, הקולן הוא פרופות עם שתי מקלות שמשמיע צליל ברגע שנותנים לו מכה, והוא מיועד בדרך כלל במקלות למנצח לקבוע את הצליל שבו המקהלה שרה. כן רואים, ילדים כותבים וגם אני רואה את המצגת. אוקיי, בסדר. הדבר הראשון שאני רוצה להציג בפניך נקרא קולן. קולן. והוא עוזר לנו בדרך כלל לכוון פסנתרים וכלי נגינה. אני רוצה שתיתן איתו מכה קטנה על השולחן, בבקשה, תשים לב שהמזלג ממש נוגע בשולחן. אתה מוכן? כן. שלוש. רגע, שיהיו כולם. שלוש, ארבע, ו... שמעת את זה? כן. אבל אתה נשמע לי קצת ביישן, חזק. אתה שומע את זה? כן. אני אעשה את זה גם עם שלי. או, וואו. אתה שומע את זה טוב? כן. וואו, זה מגניב. אז הקולנים האלה בעצם... I just called to say... תזהר על השולחן, זה באמת. סליחה, כן, לא, זה... זה עמיד. מי שבנה אותה, כן, הוא עמיד בעצמו. אז הקולנים האלה בעצם עוזרים לנו להשמיע צליל. כן. ואני רוצה להוכיח לך שכדי שהם ישמיעו צליל, הם צריכים לרעוד. אוקיי. אז בוא נשים פה את כדור הפינג פונג שלנו. כן. ושים לב מה שאני עושה, אני נותנת מכה קטנה, מקרבת את זה לכדור הפינג פונג, נוודא שהוא באמת עומד במקום. וואו! אבל זה לא היה מספיק חזק. אז אני רוצה לנסות. תנסה. מגניב! מה, איך זה קורה? איך זה קורה? רגע, אני חייב לנסות שוב, שנייה. אין שום בעיה. וואו!
וואו! איזה... יואו, ראית? אני רואה. מגניב. רגע, אז שנייה, איך זה עובד? אז בעצם הקולן שלנו כל הזמן רועד. רק כשהוא רועד, הוא משמיע צליל. אותו דבר קורה דרך אגב במיתרי הקול שלנו. אם תשים את היד כאן, תוך כדי שאתה מדבר או שר, אתה תרגיש ממש רעידות. נכון, אפילו אני רק צריך לעשות נכון, ואז אני שומע נכון. ומיתרי הקול שלנו באמת רועדים כי עובר דרכם אוויר. כן. ומה שאני גורמת לקולן לעשות ברגע שאני נותנת לו מכה, זה בעצם לרעוד. כן. הרעד הזה עובר לכדור הפינג פונג שמתחיל לקפץ. אוקיי. בן, כבר עשית מקלחת היום? לא. לא. אני רוצה להוכיח לך שזה באמת רועד, ובשביל זה אני אשתמש כאן בכוס המים. כן. אבל תעמוד קרוב כדי שזה יוכל. אוקיי. שים לב. לא קרה כלום. לא קרה כלום. הקולן שלי לא מספיק רעד. לא. ניתן מכה חזקה יותר. עדיין לא קרה כלום. תנסה אתה, אולי אני לא עושה את זה טוב. וואו! מגניב! שוב. יואו, מדליק! אז זה דרך חדשה לעשות מקלחות. איזה מדליק זה, יואו. מדהים. אבל אני כבר התקלחתי. אני ממש מתנצל. אני לא בסדר. לא נורא שטויות, זה מרענן. טוב, עכשיו בוא נראה בצורה אחרת מהו קול בסרטון הבא. גם קול ישן, קצת צבעים ומוזיקה טובה, שימו לב מה קורה, קבלו. אבל אל תדאג, רמקול ישן. אנחנו יודעים שרמקול רועד כשהוא משמיע קולות, וכששמים רמקול ועליו נוזל די סמיך, אז ברגע שהרמקול משמיע מוזיקה, ראינו איך שכל הנוזל קופץ בהתאם לצלילים, צלילים גבוהים, צלילים נמוכים. נמשיך הלאה. רמקול ישן. עכשיו בוא נבין בהסבר מדעי מהו קול. מהו הקול שאנו שומעים? אנו שומעים כל יום המון קולות, אנשים מדברים, מוזיקה, צעדים, אבל מהו הצליל הזה שמגיע לנו לאוזניים? מה? אם אנחנו שומעים כל כך הרבה, בטח כבר שמענו שקול הוא בעצם גלים, אבל מה זה אומר? נסביר זאת באמצעות גלים בים. כשגל נע במים, החלקיקים של המים עולים ויורדים ומניעים מעלה את החלקיקים לידם, זה אומר שחלקיקי המים שמהווים את הגל באמצע הים הם לא אותם החלקיקים שמגיעים אל החוף. תופעות רבות מתנהגות באותה צורה כגלים. גלים בים עוברים דרך תווך המים. האור הוא בעצם גלים בשדה האלקטרומגנטי. גם הקול הוא תופעה שגלים. גלי הקול הם רעידות שמתקדמות בתווך האוויר. חלקיקי האוויר שנעים בתחילת הגל הם לא אלה שמגיעים אל האוזן. רק המחזוריות של הגל מגיעה אל האוזן. תחשבו על חלקיקי האוויר כמו אבני דומינו. אבני הדומינו במקומם ולא זזות. המצב משתנה כשאבן אחת נופלת ומפילה את שאר האבנים שסביבה, עד שהאבנים בקצה הלוח נופלות. הגל הגיע לקצה הלוח, אבל אבן הדומינו שהפלנו עדיין איפה שהייתה בהתחלה. לגלים שני מאפיינים עיקריים, אורך גל ועוצמת גל. כל גל שאנחנו שומעים אפשר להגדיר בעזרת שני נתונים אלו. טוב, בוא נסביר קצת. ראינו שברגע שמשמיעים קול בקולן, אז התזוזה של הקולן יכולה להקפיץ את כדור הפינג פונג. ובהמשך ראינו איך שהנוזל הסמיך קופץ כתוצאה מגירויים של, של, של קול מוזיקלי, בהתאם לצלילים. וכאן קיבלנו הסבר שלמעשה הקול הוא דומה מאוד למה שקורה כשאנחנו הולכים לים או לנחל שקט, שאנחנו לוקחים אבן וזורקים למים. אז אנחנו רואים שמסביב לאבן נוצרים גלים, ולאט לאט הגלים האלה הולכים וגדלים. ואותו דבר גם במקרה של הקול. אז מי שמשמע את הקול, הוא מזיז, גורם לתזוזה של החלקיקים של האוויר, ולדוחפים את החלקיקים אחריהם, ובצורה כזאת מגיע אלינו הגל לתוך האוזן, ובהמשך אנחנו נראה
איך אנחנו שומעים, ומה אנחנו שומעים. אוקיי, עכשיו נראה המשך של, של נושא של דברים שמשמיעים קולות לפי הצרכים שלנו. כן. זה מרענן, חם נכון. חם היום. וואו, איזה מגניב. קול זה רעד, כמו שאמרתי. כן. והבאתי לך תיבת נגינה מאוד מאוד מיוחדת. זו תיבת נגינה מאוד קטנה, בדרך כלל שמים אותה בקופסאות שפותחים והן מנגנות. כן. וכל מה שצריך לעשות זה כאן לסובב, ובוא אתה תקשיב ותגיד לי אם אתה שומע את זה טוב. שומעים את זה? כן. כן? אבל קצת חלש, נכון? נכון. אז סיפורית. קודם כל אני אראה לך שיש לי כאן מסרק ממתכת. נכון, אני צריך אותו אחר כך. אנחנו נדאג לזה. ובעצם יש לי כאן נקודות מאוד מאוד קטנות על הגלגל. כן. ברגע שהמסרק נוגע בנקודות, הוא מתחיל לרעוד. ואז אמרנו שרעד הוא קול. כן. אבל אנחנו לא שומעים את זה מספיק חזק. נכון. בשביל זה יש לי כאן... קרש. קרשת. אתה מוכן? כן. בוא תתקרב, אולי זה לא יעבוד, בוא נראה. אנחנו כבר שומעים את זה קצת יותר טוב, נכון? איזה יופי, כן. מקסים, אנחנו רק צריכים ככה... אור נרות ואולי איזה פסטה. כוסות יין כבר יש לנו? כן. איזה כיף. ורגע, זה לא מספיק חזק בשבילי, כי אני רוצה שגם בבית תשמעו את זה. אנחנו רוצים להקפיץ פה את האולפן. אתה מוכן? עם בח, כן. יש לי כאן תיבת עץ חלולה. אני אניח כאן את מכונת הנגינה שלי, ו... סתם, אבל זה באמת יותר חזק. זה נשמע יותר חזק. נכון, וואו, איזה מדהים. אתה יודע איך קוראים לתיבה הזאת? לא. יש לה שם מאוד מיוחד. איך קוראים לה? היא נקראת תיבת תהודה. תיבת תהודה. תהודה, כמו הד. נכון. והיא בעצם עוזרת לנו להגביר את הצליל שמגיע מהמכונה. מגניב, זה כמו רמקול. זה כמו רמקול, בדיוק. אבל איך זה קורה? איך זה קורה? בעצם הקול מגיע מהגרון שלי, ממיתרי הקול שלי, כן. אליך לאוזניים, דרך האוויר. נכון. באוויר יש חלקיקים. אוקיי. ואמרנו שקול זה רעד, אתה רואה אותם? לא. קטנים נורא. ממש. ממש. והם בעצם, הרעד שאני יוצרת במיתרי הקול שלי, עובר דרך החלקיקים, חלקיק אחרי חלקיק אחרי חלקיק, עד לאוזן שלך. וואו. בגלל שהאוויר הוא גז, החלקיקים שלו די רחוקים אחד מהשני. לעומת זאת העץ, הוא מוצק. החלקיקים מאוד קרובים אחד לשני, ולכן הרעד עובר מהר יותר, ופחות ממנו הולך לאיבוד. אז הצליל שאני מקבלת הוא יותר חזק. מגניב. ובתיבת תהודה אני עושה אפילו טריק יותר גדול. מה? יש לי כאן בעצם עץ, ובפנים אוויר. כן. אז אני מרעידה את העץ, והוא מרעיד את האוויר. זאת אומרת שהאוויר שמגיע אליך, יש בו יותר רעד. ולכן הכל גם חזק יותר. מקסים. ההסבר שלך ממש גרם לי לרעד פנים. אוקיי. מה שראינו פה זה למעשה שימוש לשם הנאה בתכונות של המכשור המיוחד הזה, שאפשר להשמיע איזה מוזיקה שרוצים. נראה את זה בשיקופית הבאה, בדוגמה הבאה. נראה תיבת נגינה. מרענן. זה מרענן, נכון. חם היום. פה יש לי רקדנית, תכף נשמע אותה והיא תסתובב, וזה בדרך כלל יש בהרבה מאוד חנויות, ויש בכמה בתים, בכמה וכמה בתים, שיש להם תיבות נגינה כאלה, שברגע שפותחים אותן, הן מתחילות לנגן, ובדרך כלל יש קפיץ שמותח אותן, או על סוללה, בהתאם למקום. הנה, מותחים את הקפיץ ורקדנית עוקדת. מה שראינו בסרטים ובסרט האחרון, למעשה שכל מגע בין שני חלקים, שאחד נוגע בשני, הוא יוצר קול.
כי הוא גורם לכך שהאוויר זז. והמהירות של, של הקול, מודדים אותה במהירות הקול נמדדת במטרים, היא 333 מטר בשנייה, ואת הגל שנוצר, מדברים על הרץ, מדידות בגלי הרץ, וטווח השמיעה שלנו הוא מ-20 הרץ עד 20,000, זה בגיל צעיר, בגיל יותר מבוגר, לאט לאט השמיעה שלנו הולכת ופוחתת, ואנחנו לא שומעים את הצלילים הגבוהים. חיות שומעות צלילים יותר גבוהים מאוזן של הבן אדם, יש משרוקיות שמאלפי כלבים משתמשים, הבני אדם לא שומעים את השיקה, רק הכלב שומע, וכמובן מבצע את ההוראות של המאלף שלו. עכשיו, לגבי הנושא של הרעש, הצליל המוגבר על ידי העץ, אז בטהובן, שהוא היה מחבר מוזיקה גדול מאוד, לפני כ-250 שנה, בשנות ה-30 לחייו, הוא נהיה חירש, אבל הוא עדיין המשיך לכתוב מוזיקה, אבל הוא לא שמע את המוזיקה אף פעם. אז הוא כתב את הסימפוניה האחרונה שלה, הסימפוניה התשיעית, שיש בה גם מקהלה, אז מספרים שהוא חתך את הרגליים של הפסנתר, ושם אותם על רצפות העץ, מה שמקובל בימים ההם, והוא שם את האוזן שלו על, על העץ, ואז הוא שמע את הצלילים מועברים דרך העץ. אוקיי, אנחנו נשאל שאלה מתוך מה שאנחנו ראינו. מה גרם לכדור לזוז? אחד, זה הרוח העיפה אותו, שניים, הבחור דחף אותו, שלוש, רעידות הקולן, וארבע, כל התשובות נכונות. טוב. וואלה. הרוב ענו, 77% רעידות הקולן. טוב, זאת התשובה הנכונה, שבאמת התזוזות של הקולן, ברגע שמשהו זז, הוא מעיף את, את, את הכדור פינג פונג. אוקיי, נמשיך הלאה. From the time it shouted, till its own echo is heard, bats can determine how... אוקיי, אפשר לסגור את זה. עכשיו, אנחנו פה רואים הטלף, שהוא שולח, דרך אגב, הטלפים, הם יונקים, אבל עיוורים, הם לא רואים, אין להם עיניים. אבל יש להם תכונה מאוד מאוד מיוחדת, יש להם אוזניים גדולות, ובנויות בצורה כזאת, שהם יכולים לשמוע כל רעש הכי קטן, כל רחש הכי קטן שבסביבה, ואז הם יכולים להיות בחדר עם שיש בו פעמונים, אז ונשחרר שם הטלפים, הטלפים יתעופפו ולא נשמע אף צליל פעמון, כי הטלף יכול למצוא את המקום של הפעמונים, והוא יכול לעוף בלי להתקל בהם. כאן אנחנו רואים דוגמה שהטלף שולח גל ממנו, הגל פוגע בטרף וחוזר אליו, אנחנו רואים את זה בגלים האדומים, ולפי זה הוא יודע איך לכוון את המעוף שלו ואת הפתיחת פה והאכילה שלו. בוא נראה את הסרט. How much time is needed to reach a prey? I see. Did you know that echolocation is a very useful technology in human lives? For example, we use sonar. Wait, what did you say? Sonar? I know that. Submarines use sonar to... עכשיו, על אותו עיקרון, משתמשים בהרבה מאוד מקומות, גם בתחום הצבאי וגם בתחום האזרחי.
בתחום הצבאי, כאן אנחנו רואים לפנינו צוללת, שהיא שולחת מי, שולחת מהצוללת, נשלח גל, שעובר במים, כי כמו שאנחנו זורקים אבן, רואים את הגלים שעוברים, וברגע שהוא פוגע בגוף כלשהו, הצליל חוזר לצוללת, ולפי הזמן שעובר בין ההד שנשלח להד שחוזר, המחשב יכול לחשב בדיוק את המטרה, ובהתאם לזה הצוללת יורה טורפדו או כל דבר אחר. נמשיך. Locate the position of rays. כאן אנחנו רואים שימוש אזרחי. בצד ימין אנחנו רואים שלצורך דייג, גם כן דייגים שולחים סיגנל, אות, למטה למים. המים, הסיגנל הזה, האות הזה, מועבר על ידי הגלים, וכשהוא פוגע בלהקת דגים, הדגים נותנים את חזרה, וזה מגיע לאונייה, האונייה יודעת בדיוק איך לפרוס את הרשת, ואיך לדוג את הדגים, וכאן בצד שמאל אנחנו רואים אותו דבר, אבל זה לצורך חקר ימי של לחקור, איך, מה יש בקרקעית האוקיינוס, ומה אפשר ללמוד מזה, ומה אפשר לדלות מקרקעית הים. אנחנו שומעים מפעם לפעם שיש צוללות ועמודאים שצוללים ומוצאים אוצרות של זהב וכל מיני דברים בים, כל מיני אוניות שפשוט התפוררו, נטרפו, בשפה רגילה קוראים לזה, נטרפו בים, ופשוט כל מה שהיה להם על הסיפון נפל והגיע לקרקעית האוקיינוס. Sonar found schools of fish, and scientists use sonar to measure the depth of ocean. Got it. אוקיי. למעשה, כאן אנחנו רואים את ההד. כשאנחנו נמצאים בטיול או באולם גדול מאוד, אז ברגע שאנחנו נשמיע קול, אחרי פרק זמן מסוים, אנחנו נשמע חזרה את הקול שלנו באוזן. זה קורה בגלל שברגע שאני משמיע קול משהו מהגרון שלי, גלי הקול שלי מגיעים לאוויר, והאוויר הזה מגיע לקיר וחוזר אליי. עכשיו, המרחק ביני לבין הקיר חייב לפחות להיות 17 מטר. למה 17 מטר? כי זה הזמן שלוקח לקול שלי להקיע לקיר ולחזור, ושהאוזן שלי תוכל לשמוע את זה. כי אם שני הגלים יהיו פחות מ-0.1 שנייה, האוזן שלי לא מסוגלת לשמוע, וזה שמע אצלי מעורב. הנה כאן אותו דבר, הדולפין עם הדג הוא פשוט משולח גל, ולפי זה הוא יודע איך לתאם את הטרף שלו. עכשיו הגענו לאיבר ששומע. אז בוא נראה את מבנה האוזן בדרך הפעולה שלה. אוזן האנושית. אוזן האנושית נחלקת לשלושה חלקים. אוזן החיצונית, אוזן התיכונה, והאוזן הפנימית. האוזן החיצונית מורכבת מאפרכסת סחוסית, מכוסה באור, ומתעלת השמע. תעלה מובילה אל אור התוף. אור התוף הינו קרום אטום, היוצר את הגבול שבין האוזן החיצונית לאוזן התיכונה. האפרכסת משמשת כמעין מקלט שעוזר לנו לשמוע קולות חלשים. לכפלי האפרכסת תפקיד חשוב ביותר. בעזרתם אנחנו יכולים לאתר את מקור הקול שאנו שומעים, האם הגיעה מלמטה או מלמעלה, מלפנים או מאחור. האוזן התיכונה. באוזן התיכונה שלוש עצמות שמע. הפטיש, הסדן
והאוכף המצויות בחלל התוף. העצמות מחברות בין אור התוף לבין האוזן הפנימית. האוזן הפנימית בחלק זה שהשבלול מלא בנוזל, ובתוכו איבר של תאי חישה ושלוש תעלות קשתיות. התאים הללו מחוברים למוח באמצעות עצב השמיעה. בתהליך השמיעה, גלי הקול נספים בפרקסת החיצונית, עוברים באוויר של תעלת השמע ומרידים אותו, עד שהם מגיעים לאור התוף. במגע עם אור התוף, הופכים גלי הקול מתנודות אוויר לתנודות של הקום. תנודות אור התוף מרטיטות את שלוש עצמות השמע, וזו אחר זו. רטיטות העצמות השמע גורמות לנוזל שבשבלול לנוע. אלפי השערות של תאי השערות המצויים בתוך השבלול מתכופפות מהרעידות. התכופפותן של שערות השמע גורמות לתאי השערות להפריש נוירו טרנסמיטר, שליח עצבי. הוא מגרה את עצב השמע ושולח אות חשמלית לאזור שנמצא בקליפת המוח, אזור השמע. המוח מפענח את המידע שהתקבל לצלילים ולקולות, ואותם אנו שומעים. אנחנו נראה את זה פעם נוספת בצורה אחרת, על מנת להבהיר יותר את התהליך. האוזן האנושי. Have you ever wondered how sounds make their way from the source all the way to your brain? Take a trumpet, for instance. When it's played, it makes sound waves in the air. The outer ear catches the waves, which then travel through a narrow passageway called the ear canal. The sound waves reach the eardrum, which is a membrane roughly half the size of a dime. They make the eardrum vibrate, which in turn vibrates three tiny bones called the malleus, incus, and stapes. These bones amplify or increase the sound vibrations and send them to the cochlea. The cochlea is shaped like a snail and is the size of a garden pea. It is filled with fluid, and the sound vibrations make this fluid ripple, which creates waves. Hair-like structures called stereocilia sit on top of hair cells and are grouped together as hair cell bundles inside the cochlea. The hair cells inside the cochlea ride these waves, and the hair bundles are moved. The hair bundle on top of the hair cell turns these movements into electrical signals. As the hair bundles are moved, ions rush into the top of the hair cells, causing the release of chemicals at the bottom of the hair cells. The chemicals bind to the auditory nerve cells and create an electrical signal, which travels along the auditory nerve to the brain. Different hair cells respond to different frequencies of sound. The hair cells at the base of the cochlea detect higher pitched sounds, such as a piccolo or flute. The hair cells toward the החלק האמצעי הוא מגיב לכל לצליל יותר נמוך. Top of the spiral detect progressively lower pitched sounds, such as a trumpet or trombone. At the very top or apex of the והחלק העליון הוא מגיב למשהו שהוא נותן צליל נמוך spiral, מאוד. The hair cells detect the lowest pitched sounds, such as a tuba. The auditory nerve carries the electrical signal. מה ששמענו עכשיו, את הקול של הטובה, זה הכלי שנותן את הצליל הנמוך ביותר בתזמורת, בתזמורת. ומי שנותן צליל גבוה, אנחנו תכף נראה בהמשך, מה ההבדל בין צליל גבוה לצליל נמוך. עכשיו בואו, כמה שאלה, מה תפקידו של פטיש באוזן? לשמור על האוזן? אין לו תפקיד. שלוש, להעביר את תנודות אור התוף לאוזן הפנימית.
זאת לא שאלה מתאימה מה שאנחנו רואים. טוב, זה לא השאלה הזאת. לא, זה לא השאלה. זה לא השאלה הזאת. זה שניים. בואו תענו בצ'אט. כן, בדיוק. פשוט תענו בצ'אט, 1, 2, 3. או, הנה. טוב, 100% ידעו את התשובה, כמו שאתה רואה, כל הכבוד. טוב. ילדים חכמים. כן, מכירים את החומר. בואו נמשיך. אוקיי, עכשיו, כמו אמרנו שהשבלול, הקונחייה, שבאוזן, היא בחלקים שונים, משמיעה את הצליל הנמוך ואת הצליל הגבוה. עכשיו בוא נשמע בפועל, מה זה צליל גבוה וצליל נמוך. אז לצליל הנמוך, אני הבאתי את פול רובסון, שהוא, יש לו קול בס, הוא כבר לא חי, אבל הקול שלו מוקלט. במקרה הזה, אנחנו נשמע קטע קצר מאוד, מתוך של פסח שמתקרב, פרעה שלח את עמי. בואו נשמע אותו. When Israel was in Egypt's land, let my people go. Oppressed so hard they could not stand, let my people go. Go down, Moses, way down in Egypt's land. Tell all Pharaoh to let my people go. Agab. פול רובסון שר גם ביידיש, את היידיש אמאמה, ואת שיר הפרטיזנים ועוד. עכשיו בוא נעבור לקול הגבוה. לקול הגבוה, במקרה הזה לקחנו את קולו של ריצ'רד טאקר, שיש לו קול טנור, והוא היה גם חזן וגם זמר אופרה, ומספרים שביום כיפור הוא היה בבית הכנסת, התכונן לבית הכנסת ליום כיפור, וקיבל, ומנהל בית האופרה ביקש ממנו להופיע באופרה, והוא סירב, וכי יום כיפור יותר קדוש והיה יותר חשוב לו. תשמעו את החיטים בקול. עכשיו, מה ההבדל בין שני האנשים? ההבדל בין שני האנשים הוא בגודל מטרי הקול ובתיבת התעודה, כלומר בית החזה שיש לכל אחד. עכשיו, כמו שיש בני אדם שיש להם קול גבוה וקול נמוך, נראה את זה גם בטבע, בשיקופיות הבאות. עכשיו נשמע איך כלב קטן נובח. עכשיו, דרך אגב, במקרה הזה הוא נובח על עצמו. הוא רואה אותו בריא. אתם צורים את הכל? כל כלב קטן יש לו קול צעקני. עכשיו בוא נלך. הנה, עכשיו נלך לכלב הגדול. וואה! וואה! וואה!
אתם שומעים מה ההבדל בצליל? שוב פעם, הכלב הקטן יש לו תיבת תעודה קטנה, ויש לו מיתרי קול קטנים, לכלב הגדול יש מיתרי קול גדולים. דרך אגב, ילדים שהם בגיל צעיר, יש להם קול גבוה. וברגע שהם מתבגרים, בסביבות גיל 13, פתאום הקול נהיה יותר נמוך. אז מי שיש לו אחים מבוגרים בבית, יכול להיות שהוא שם לב את ההבדל הזה בין שהוא היה צעיר ובין מבוגר. אני במקרה שלי, הנכד שלי, היה שר כל מיני שירים, והוציא אפילו דיסק בגיל צעיר, ברגע שהוא עבר את גיל הבר מצווה, כבר הוא לא היה מסוגל לשיר, כי הקול שלו השתנה. עכשיו אנחנו נעסוק בלראות מה זה בום על קולי. בום על קולי זה מצב שבו המטוס טס בשמיים במהירות כזאת שהיא יותר ממהירות הקול. אמרנו שהקול נע ב-330 קילומטר, 330 קילומטר, 300,000. וברגע שאנחנו מחשבים את זה לשעה, זה 1,100 קילומטר לשעה, והמטוס הזה טס במהירות שעולה על זה, והגלים שהוא יוצר, הם יותר, נעים יותר מהר מהאוויר שמסביבו, וברגע שעובד מהירות הכל, נוצר מפגש בין הגלים האלה, בגלל זה אנחנו שומעים את הבום, ואנחנו גם רואים אותו. We're all used to the idea that light travels faster than sound. Think about thunderstorms. You always see the lightning before you hear the thunder, despite the fact that they both occur at the same time. Sound travels at approximately 330 meters per second, which is pretty fast. However, man has been able to beat this speed and break the sound barrier with supersonic travel. The incredible thing about breaking the sound barrier is that it not only produces an audible effect, but also a visible one. Take a look at this picture. You can actually see the effect on the air as the plane blasts through the sound barrier. Isn't that amazing? The reason why this occurs is because as the plane travels through the air, it pushes the air out of the way, which creates pressure waves that travel at the speed of sound. This is similar to the waves created by the bow and stern of a boat as it moves through the water. As the plane approaches the sound barrier, the air cannot get out of the way quick enough, and it is squashed together into one big shock wave that is traveling at the speed of sound. This shock wave begins at the nose of the plane and ends at the tail in steady flight. It forms a kind of cone shape that surrounds the plane, as can be seen here. The pressure inside the cone is not that much greater than normal air pressure. However, since this overpressure is released very quickly, it is audible as a sonic boom. Have a listen to one. There are actually two booms that are produced, one at the nose and... אנחנו מפעם לפעם שומעים בומים כאלה בשמיים, וזה כמובן המטוסים שלנו עושים את זה כשמתמרנים. אבל בדרך כלל מתדרכים את הטייסים לא לעשות את הבומים האלה מעל בתים, כי ברגע שבום כזה נשמע, הגלי הדף האלה מסוגלים לשבור זכוכיות ולגרום נזק, ובגלל זה מונים מטייסים לטוס מעל אזור מיושב. בוא נמשיך הלאה. One at the tail, which you can see in this video. However, they usually pass over observers almost at the same time, and so most people will only hear one. It's not just fighter jets that can produce a sonic boom. Perhaps the most famous form of transport that could break the sound barrier was Concorde, which was a commercial airliner before it was put out of use in 2003. Space shuttles can also break the sound barrier, but only when they re-enter the Earth's atmosphere. Well, that's all we have time for, except for this last fact. Humans are actually able to produce a sonic boom using their hands. טוב, מה שראינו בסוף, מי שיש לו
שוט שגורם לסוסים לנוע, ברגע שהוא נותן מכה בשוט, הקצה של השוט נע במהירות כזאת גדולה, שהוא למעשה גם כן משמיע קול כאילו שהוא עבר את מהירות הקול. עכשיו, זאב, רק קח בחשבון שיש לך עוד דקות ספורות, כדי להשאיר גם קצת מקום לשאלות. עכשיו, בוא נראה מאיפה בא הכל. דיברנו על הכל, אבל לא עברנו על זה. אז כאן יש חתך אורך. זה ציור סכמטי, כלומר, לקחו וציירו בערך מה שיש. וכאן אנחנו רואים את הלשון ואת כל הפתחים, וכאן אנחנו רואים את מיתרי הקול. כן? פה את שני אלה זה מיתרי הקול, וכאן אנחנו רואים, פה זה בית הבליעה, וכאן זה הצינור אוויר שאנחנו מכניסים לריאות, ולמעשה הכל יוצא כשאני מוציא אוויר מהריאות. אם אני לא יוצא אוויר מהריאות, לא ישמע שום קול. עכשיו נראה איך זה נראה בפועל, זה צילום חי מתוך הפה, בתוך הפה. ובתוך הפה. אתם רואים את אתם רואים את פה, ראיתם את המיתרים? הנה, המיתרים. וברגע שאני מדבר, המיתרים האלה זזים כמו הקולן, וככה אנחנו משמיעים את הקולות. עכשיו, כמובן שאנחנו מדברים, אנחנו לא יכולים גם לדבר וגם לאכול בו זמנית, בגלל זה אומרים אין מסיכין בשעת הסעודה, כי אחרת אומרים מקדים קנה לבשת, כלומר הוא מכניס את האוכל במקום לצינור העיכול, הוא מכניס אותו לתוך צינור האוויר שלו, ואז זה מפריע לו והוא משתהל ומוציא את זה. עכשיו, כאן לפנינו יש קסילופון שהוא בנוי ממוטות ארוכים ומוטות קצרים. המוטות הארוכים זה הצלילים הנמוכים, והמוטות הארוכים זה הצלילים הגבוהים. בואו נשמע את הביצוע שלו. זה מעוף הדבורה של ריצ'י קורסקוב. תראו כמה מהר הוא מגן. טוב, עכשיו, שאלה, מדוע בשעה שיש ברקים הרעם נשמע מאוחר יותר? התשובות, אחד, הוא כבד ואין לו כוח. שניים, זו טעות, הרעם נשמע ראשון והברק מופיע מאוחר יותר. שלוש, מהירות קרן האור גדולה יותר ממהירות הקול. ולכן היא מגיעה לאוזן שלנו מאוחר יותר מאשר העין, לעין. אוקיי, 92%, מספר 3. כן. טוב. כל הכבוד. נמשיך הלאה. מהירות האור היא 300 אלף קילומטר לשנייה. אור השמש רחוקה מאיתנו ומגיע אלינו אחרי 7.5 דקות. זה הזמן שלוקח לקרן אור להגיע מהשמש אלינו. יש מצב שאנחנו רואים את אורו של הכוכב, שהוא רחוק, והוא עצמו כבר לא קיים, כי זה לוקח זמן לקרן האור להגיע אלינו. מהירות הקול, 330 מטר לשנייה, על מנת לשמוע את קולי, כמו שאמרתי, המרחק בין משמיע הקול לקיר צריכה להיות 17 מטר לכל הפחות, הסיבה לך שצריך לעבור זמן של 0.1 שניות בין קול הנשמע לבין קול הילד החוזר. עכשיו בוא נראה חי, איך האוזן מגיבה לצלילים. זה אור הטוב. Sounds of a lower pitch or frequency produce a slower rate of vibration. זה נמוך. And sounds of lower volume or amplitude produce a less dramatic vibration. Higher frequency sounds produce faster vibrations. יותר גבוה, מופיע ככה.
The tympanic membrane is cone-shaped and articulates with a chain of three bones called the auditory ossicles. They consist of the malleus, the incus, and the stapes. The movements of the tympanic membrane vibrate the ossicles, passing on the information of frequency and amplitude. The three bones pivot together on an axis shown here in red. The pivotal axis is due to a series of ligaments which hold the bones in place within the middle ear cavity. The anterior malleal ligament and the posterior incutal ligament are of particular importance for the pivotal axis. Two structures which normally obscure this view of the middle ear have been removed. They are the chordae tympani nerve and the tendon of the tensor tympani muscle. Through the ossicles, the vibrations of the tympanic membrane are transferred to the foot plate of the stapes. The stapes moves with a piston-like action, which sends vibrations into a structure called the bony labyrinth. The labyrinth is filled with a fluid called perilymph. If it were a completely closed and inflexible system, the movement of the stapes would be unable to displace the perilymph, and therefore unable to send vibrations into the bony structure. Due to the flexibility of a membrane called the round window, the stapes movement can displace the perilymph, allowing vibrations to enter the labyrinth. The corridor leading to the round window is found within the spiral portion of the bony labyrinth, known as the cochlea. Vibrations produced by the stapes are drawn into the spiral system and return to meet the round window. The portion of the spiral passage in which vibrations ascend to the apex of the cochlea is called the scala vestibuli. The descending portion of the passage is called the scala tympani. A third structure, called the cochlear duct, is situated between the scala vestibuli and the scala tympani. The cochlear duct is filled with a fluid called endolymph, and when viewed in cross-section, the membranes separating the two fluid-filled systems are visible. They are Reissner's membrane and the basilar membrane. The membranes are flexible and move in response to the vibrations traveling up the scala vestibuli. The movements of the membranes then send vibrations back down to the scala tympani. A specialized structure called the organ of Corti is situated on the basilar membrane. As the basilar membrane vibrates, the organ of Corti is stimulated, which sends nerve impulses to the brain via the cochlear nerve. The actual nerve impulses are generated by specialized cells within the organ of Corti called hair cells. The hair cells are closely covered by a structure. Sounds of a lower pitch. אומר גונן מוחה לך כפיים על ההרצאה. תודה רבה. ואריאל אומר שהיה מאוד מעניין בצ'אט. תודה. אוקיי, אז תודה רבה, תודה רבה לך זאב על ההרצאה הבאמת נפלאה הזאת עם כל האפקטים
הסבר ויזואלי של הכל, הכל מכל. ואני מאמינה שאנחנו נראה אותך בהרצאות נוספות. ולכם, ילדים יקרים, יופי שהייתם שוב, ואני מזכירה לכם שביום שלישי הבא יש הרצאה על החללית בראשית. מי שמתעניין בתחום הזה, אני מבטיחה לכם הרצאה באמת, באמת, באמת מעניינת. אז תודה רבה לכולם, ושימרו על עצמכם ולהתראות.